כאמור זה ערב מתוח מאוד, ספרנו כמה, 7 רקטות כאלו, לא רק אשדוד, גם אופקים. יותר מ10, דני. כבר יותר מ10, אנחנו מדברים על גרדים. נכון, יותר מ10 גרדים ועוד מספר פיצצות מרגמה וקסאמים שנחתו סמוך ליישובים במועצה האזורית אשכול ובמקומות שהם יותר סמוכים לגדר המערכת של הרצועה. כן, וזה סבב אלימות שני שחוזר אחרי חודשיים, פעם האחרונה זה קרה, אז נדמה לי בחודש אוגוסט עם הפיגוע בכביש 12 והתגובה הישראלית. כן, זה נכון, האמת שבמערכת הביטחון ידעו מיד כאשר החיסול הזה בוצע אחר הצהריים סמוך לרפיח, הכוננות עלתה מיד והבינו גם בגלל האיומים המפורשים של הג'יהאד האסלאמי, אבל גם בעקבות מידע שהתקבל שהתגובה לא תאחר לבוא, ולכן הספיקו להטריע לקציני הביטחון של הערים והודיעו לראשי היישובים להיות מוכנים, אבל עדיין אני חושב שהמתקפה הזאת תפסה את התושבים בהפתעה. כן, רק שנייה, ניר, חכה רגע על הקו. בינתיים אנחנו רואים את התמונות של אותו מגרש חנייה, מכוניות בוערות מפגיעת טיל גרד שפגע שם במכוניות. כאמור, זה נפל ממש בין שני גורדי השחקים האלו, בין שני המגדלים, פגע רק במכוניות, אין נפגעים בנפש, אולי אדם אחד נפצע קל, יש כמה נפגעי חרדה, אבל זה פשוט מזל גדול של תקרית שהייתה יכולה להסתיים אחרת לגמרי. אתה מדבר, ניר, על משהו כמו 10 רקטות ששוגרו ביממה האחרונה. בואו נלך קצת אחורה. הכל מתחיל בעצם